אז כמו שאנחנו נכנסים לחודש חדש, מר חשוון, שהוא בעצם החודש שבו התחולל המבול, אוקיי, לפי ה... כלומר, כל פרשת נוח היא בעצם מגלמת את מה ש... בוא נאמר, את הרשימות שישארו באנושות על מהמבול, אפשר לומר, החשש הזה של, של החדת העולם, כפי שאנחנו מכירים אותו, החדת, ה, החדת בני האדם, הבלבול הגדול שיש ב, בתקופה הזו מקרב מאוד את תקופת המבול, אל המקום או אל תיאור המציאות, כן, שבה אנחנו נמצאים. אז אפשר לומר שהרושם הזה של, של האפשרות של החדה של האנושות מתוך, מתוך ההתגלות הגדולה, שלא היה מסך, לא היה רקיע, כאילו הרקיע שהפריד בין מים למים, אותה ראייה, כן, שהיא רק, רק אותה עין, היא נשארה חיה בזיכרון האנושי עד, אמרנו מדרש, עד בניין בית המקדש על ידי שלמה. שאז כאילו נשכח החשש הזה, אז בעצם כמו שקלו המים, עבודת הבניין של בית המקדש קלטה, כלומר הסתיימה בחשמן, וחיכו כמעט שנה עד, עד החניכה או עד הפתיחה שלו. Okay. אז אנחנו בעצם מדברים על זה שמר חשמן מלמד אותנו לעבוד מתוך מציאות של חושך. זה גם חודש שאין בו מועדים, כלומר אין בו הערות שקוראות מלמעלה את הצוהרים או חלונות של, של הערה אפשרית. אז זה אומר שהצוהר שנפתח זה בעצם האפשרות שלנו להפך את החושך, באמת להוציא אור מתוך החושך, ליצור יתרון אור מחושך. אז זה חודש של עבודה מאוד אינטנסיבית של התבוננות פנימית, והקריאה באמת של התיבה, במיוחד כפי שהיא נקראה, בוא נאמר, על ידי הארי בפרשנות של, של הבעל שם טוב, מדברת על התיבה כמו על המרחב הזה של התפילה, שבו אנחנו קוראים את הצוהר, שהצוהר הוא אבן טובה, בכל מקרה זה עניין של החזרת אור והחדרת אור. Okay. יש כמה דברים שאנחנו רוצים להבין. במיוחד, אם אנחנו רואים שיש איזו קרבה של, קרבה של, של, ה, של מציאות ה, הבלבול, החמאס, שמלאה הארץ חמאס, זאת אומרת שהאנושות הולכת או הלכה באותו, באותה תקופה לכיוון של, של לתת שליטה לטבע של הרצון לקבל, זאת אומרת שאנחנו יכולים לקרוא לזה מה שאנחנו קוראים לזה הגשמה עצמית, בלי מרחב של, ששולט עליה, שזה הדרך הרקיע שמפריד, מפריד, זאת אומרת, יוצר הכרה של, ה, של ההבדלה. אז אנחנו צריכים ללמוד יותר את המשמעות של המסך הזה של הרקיע, שאנחנו נלמד אותו. אבל לפני זה אני רוצה להיכנס רגע לעניין של עמוד התפילה בנוח ועניין התיבה, שאותו אנחנו מכירים כי נגענו בו בשנים קודמות. אז אני מסתכלת כמובן בספר של... הבעל שם טוב על התורה, בפרשת בראשית, שמתחיל את, ה...
בוא נאמר, את המאמר העיקרי בתוך פרשת נוח, או בתוך הפירוש שלו לפרשת נוח, שנקרא עמוד התפילה. אוקיי? אז הוא רוצה לדבר איתנו בעצם מהפסוק, צוהר תעשה לתיבה, ואל עמה תחלנה מלמעלה. צוהר תעשה לתיבה, הוא אומר, שתהיה התיבה, כלומר, כשאדם מדבר בתורה ותפילה, אז קודם כל הוא מתייחס לתיבה, לא לדיבור, כלומר, היומיומי או הגשמי שבעצם מייצר את התשובות אל הרצון לקבל לעצמו. אוקיי. אז הוא אומר, צוהר תעשה לתיבה, שתהיה התיבה שאדם מדבר בתורה ובתפילה, מצהיר, כלומר, מאיר. מאיר במובן הזה של מצהיר, זאת אומרת של צהריים, זה גם אומר איפה אנחנו מאבדים את האור. צהריים זה אומר זה הזנית. אנחנו מאבדים את האור באופן אנכי ישיר מעל ראשנו. אוקיי? מה נקודת הראייה שלנו. זאת אומרת, זה הצור, זאת אומרת, זה בעצם הרגע של הצל הקטן ביותר, או כמעט אפס צל. אז הוא אומר, משום שבתוך התיבה הזו של הלימוד, כל אות, כל כלי, בכל אות, יש עולמות, ונשמות, ואלוהות. כלומר, לכן יש תחתיים, שניים ושלישיים. זאת אומרת שיש לנו שלוש קומות של יחס בכל תיבה ותיבה. אוקיי? ותפקיד התפילה, במיוחד שאנחנו מדברים על חשבן ועל עמוד התפילה, שזה עולה מלמטה למעלה, משום שגם חשבן עניין החוש ששייך אליו הוא הריח. והריח הוא בעצם אפשרות ההצלה היחידה אחרי, אפשר לומר, אחרי הגירוש מגן עדן או אחרי חטא עץ הדעת, משום שכל החושים מתקלקלים. כל החושים מתקלקלים משום שהראייה, הטעימה, הנגיעה, כולם השתתפו בחטא של האכילה מעץ הדעת, חוץ מהריח. זאת אומרת, כאילו הריח לא נגע. אז הריח גם שעניינו מלמטה למעלה, אוקיי? הפך להיות בעצם, זאת אומרת, אפשר לומר, החיבור שבין האדם, שמה שלא לא, לא השתבש או לא התבלבל בו, או לא נפגם בו, הוא בעצם רותם אותו כדי לייצר כוח עלייה, כן? אז הבעל שם טוב מדבר, כן, על עולמות, על נשמות ועל אלוהות, שהתפקיד שלהם זה ועולים ומתקשרים ומתייחדים זה עם זה, עם אלוהות, כלומר אפשר לומר נפש רוח ונשמה, כן, ואחר כך מתייחדים ומתקשרים יחד האותיות, הכלים, ונעשה תיבה. זאת אומרת שזה מה שבעצם יכול להוביל אותנו אפשר לומר, להרים את הראש מהבלבול. זאת אומרת, להרים את הראש מן המים כדי לראות, למקם את עצמנו. כדי בעצם לשאוף, אפשר לומר, אוויר אחר, משהו שמאפשר, שזה גם כן קשור לריח או לאופן הנשימה, שמאפשר לנו קיום בעולם או במציאות שהיא מעל מה שמכסה, כן? מעל הכיסוי, מעל הכיסוי של התמוטטות הרקיע, אפשר לומר, של מה שהבדיל, כן?
ואחר כך מתייחדים ייחודים אמיתיים באלוהות, וצריך האדם לכלול נשמתו בכל בחינה ובחינה מהנזכר, ואז מתייחדים כל העולמות כאחד, ועולים ונעשים שמחה ותענוג גדול עד אין שיעור, כי באמת אין שם הגבלה, עד אין שיעור. וזהו תחתיים, שניים ושלישיים, כלומר עולמות ונשמות ואלוהות. וצריך לשמוע בכל תיבה מה שאומר, משום שהשכינה היא עולם הדיבור. כן? ואם השכינה היא עולם הדיבור, היא מדברת, והוא נשא הדיבור שושבינה עלי. כן? הוא השושבין שלה. אז אנחנו צריכים לדאוג שהדיבור יהיה לא הדיבור שלנו מאיתנו, אלא הדיבור שלה. אז אם אנחנו אומרים בהכנעה שאנחנו רוצים להיכנס אל המקום הזה שבו יש נוכחות למחשבה, לדיבור מהשכינה, זה רק דרך החשיבות או המקום שאנחנו נותנים, אם תרצו, לראש, למה שמוביל לנשמה. עכשיו, אני רוצה לקחת אתכם לשני כיוונים. כיוון הראשון הוא, איך מדבר על זה הארי על הטבע? Okay. הארי אמר לגבי בוא נאמר, המבנה של הטבע, כן? שיש, כמו שאמרנו, תחתיים שניים ושלישיים, אז הוא התייחס לזה יותר, שבכל דיבור יש שכינה, נשמות, מלאכים. כן? אנחנו צריכים לראות מה הבעל שם לוקח את זה, הופך את זה לעולמות, כן? עולמות, נשמות ואלוהות. Okay. אז כשאנחנו מסתכלים על מה שהארי אמר, שיש בכל, בקריאת האותיות, זה לא אומר שאנחנו קוראים אותיות א', ב', או ת'. זה לא, אלא מה אנחנו קוראים מהאות, מהכלי. כן? או מה אנחנו יכולים לשים בכלי. כן? מהכלי ואל הכלי. אוקיי? והוא, זאת אומרת, הוא קיבל את זה, כן? הבעל שם טוב, זה הוא. הוא קיבל את זה מהמגית שלו. זאת אומרת, ממי שהתעבר בו. מי שהתעבר בבעל שם טוב, נקרא אחיה השילוני. ומי שהתעבר בנשמתו של הארי, הוא אליהו. כן? כי שם אנחנו בעצם מוצאים את ההבדל בין תורת אליהו לתורת, אפשר לומר, אחיה השילוני. אז יש פה גם עניין של האופנים של איך עובדת, אפשר לומר, ההשגחה. דיברנו על השגחה של זר אנטינשיז, השגחה של שכר ועונש, של שיטה אלפי שני, של התיקונים, של, אפשר לומר, של הרשות. ויש השגחה של השבת, או השגחה של ערך אנבין, שהיא עניין שבעצם, שכל פעולה שנעשית, בסופו של דבר, עניינה להביא את כל העולם, את כל העולמות, הנשמות והגילויי האלוהות, להביא אותם לגמר תיקון, להביא אותם לממש את המטרה של להיטיב לנבראיו. Okay. אז יש לנו כאילו שני מעגלים ביחס של הארי וביחס של הבעל שם טוב. ואני רוצה להקריא לכם עכשיו מה
התפרסם כנראה רק אתה, על ידי אור הסולם. פגשתי את זה היום. מתוך מאמרים מכתב יד שטרם יצאו לאור, זה מאמר מאוד קצר, אתם יכולים רק לשמוע אותו. נקרא דרך הישר, ועניינו הוא התפילה. אם לא תדע על איזה דרך להילך, זאת אומרת, אם אתה בבלבול, התפילה להשם יתברך מעומק הלב, באמונה או בביטחון כראוי, זאת אומרת, אמונה זה תמיד מעל הדעת, לחפש שכל העליון, שזה הגדרת האדם, וביטחון, כלומר שהביטחון יהיה מראה, כן? הוא כלי, כן? הכלי או הלבוש של האור. אם לא תדע על איזה דרך להילך, התפלל להשם יתברך מעומק הלב, באמונה וביטחון כראוי. ואחר כך, תבחור לך דרך, הקרוב יותר בעיניך עצמך, ותאמין שהיא השלוחה לך משמיים בעד תפילתך. ואם אמונתך שלמה ותקבל הדרך שבחרת בהחלט גמור, אז תצליח. כי אין דרך ישר לפני איש או אישה, רק זה הדרך המקובל אחר תפילה עמוקה מקרב לב. ותדע שאפילו נכשל האדם וקיבל דרך עקומה, אמנם אם הקדים תפילתו נעשה יעקב למישור. ולהפך, אם אפילו קיבל דרך הישר באמת, אמנם לא הקדים תפילתו באמונה או ביטחון כראוי, נעשה הישר להקלקלות ואחריתו עדי עובד. וזה סוד הכתוב. יש דרך ישר לפני איש ואחריתו עדי עובד. והחולק על דבריי, הרי נפשו, 3 נקודות, יש פה סימן שאלה, אולי כתוב גם שם, במה שנראה פגם, כי יש שם באמת אותיות לא ברורות, שיכולות להיראות כמו פגם. והחולק על דבריי, הרי נפשו פגם. אז אני חושבת שזה נותן לנו את התוקף באמת לעבודה של, של מוח השוון, זאת אומרת, איך הופכים מר לרם, איך הופכים עקוב למישור, איך, איך בעצם, על פי ההגדרה של, של חבורת הזוהר, מי הוא המשכיל? המשכיל הוא ההופך חושך לאור, הוא מר למתוק. כלומר, מתוך התפילה העמוקה שעושה טבעה, שמרימה את ראשנו מעל, מעל הבלבול, ובעצם יוצרת רקיע. ההתרוממות הזו של התפילה עושה לנו את ההבדלה של בין משהו ראוי ומציאות ישרה, זאת אומרת, מציאות של, של הבורא המרחב האינסופי, לבין להיות שקוע בתוך ההזנה הבלתי פוסקת של, ה, של האגו או של הגשמיות שלנו. אז זה נקודה אחת, אני אעשה פה רגע, ואם זה ברור מה שאמרת. בעצם, להבין מה הוא אומר פה. הוא אומר... הרבה על הסולם. כן. להקדים תפילה, להתפלל מעומק הלב באמונה ובביטחון, ואז תבחר לך דרך ותאמין שהיא נשלחה לך. עכשיו... אז תאמין שהדרך שנקרתה לך היא דרך הישר מבחינתך. גם אם היא, כאילו, באופן אובייקטיבי לא, היא תהפוך להיות כזו. בשבילך, בשביל תיקונך, היא תהיה כזו. אבל זה... זה כאילו שני דברים שתלויים אחד בשני. זאת אומרת, הקדמת התפילה,
אתה יכול לומר שזה על דרך באופן כללי, ועל כל פעם שאתה ניגש אל התורה, כל פעם שאתה רוצה לעשות דיבור של תורה או תפילה. זאת אומרת, אתה צריך לעשות תפילה תפילה על התפילה. תפילה שהתפילה שלך תהיה על דרך הישר. אז זה במעגל גדול ובמעגל הקטן. שאתה לא יכול לגשת בעצם. בלי היחס הזה, בלי לבנות את התיבה הזו. כן? זאת אומרת שהוא מדבר על סדר עבודה בעצם. הוא מדבר על סדר עבודה, אבל הוא מדבר, זאת אומרת, גם אם אתה מרגיש עבוד, גם בתוך העבודה שלך, אבל גם אם אתה מרגיש עבוד עוד לפני שמצאת דרך עבודה. כן? אז מה זה הספר של הדברים שלו בעצם? שמי שלא מאמין במה שהוא אומר, שככה זה קורה, אז יש לו פגם, איזו הסתרה, שלא מסוגלת לקלוט את זה. ואז הופך את זה מישר לאקלטון? ואז גם הישר שלו הופך להיות אקלטון, כן. אם היחס או העמדה היא לא בבקשה, כן. אני חושבת שזה במובן הזה, אם לא תדע על איזה דרך ללך, אז זה יכול להיות בתוך הדרך, כאילו כשיש לך התפצלויות במוח ובשכל, ספקות או... אז אתה לא יודע באיזה דרך ללכת. אבל זה גם יכול להיות, אתה יודעת, על נקודת ההתחלה, אבל אני לא חושבת שההצעה היא ניתנת כאן על נקודת ההתחלה, אני חושבת שההצעה ניתנת כאן על העובד, לאיש העובד, שהיא נכונה גם למי שעוד לא התחיל את העבודה. אז הוא אומר לו שהציוד ההכרחי הוא תיבת התפילה, הוא עמוד התפילה. מבינה מה זה הדרך? מה הכוונה? כאילו יש סדר עבודה ויש קבוצה ויש זה... יש הדרך שמובילה לבית המלך. בדרך כלל זה מדבר בעל סולן, הוא מדבר על זה גם באגרות שלו. איך אתה יודע שהרי באגרת הזו שהוא מדבר על הלכת, הוא אומר שבמיוחד בהתחלה, זה לא משנה, אם אתה בהתחלה כבר סוטה, אפילו סטייה מאוד קטנה, אז אתה לעולם תגיע לפתח, כן? זה אומר שאיך אתה מתיישר כל הזמן, איך אתה יודע שאתה הולך בדרך הישר? שאתה לא תחמיץ בעצם. גישה שאני יכולה לחשוב על דרך במובחן מהמשולש, מהלימוד המשותף, מסדר העבודה. לא, אבל את מניחה, אז את תהפכי את זה לאקלטון. אם זאת ההנחה שלי, אז אני צריכה עזרה. בהנחה שיש לך את זה, ואת לא עושה את התפילה בתוך זה, אז את תהפכי את הדרך שהיא שרה לכלכלה. אז הדרך תתעקם לך. אז הדרך היא התפילה? מה שנרקם כתפילה? לא. זאת הדרך? להישאר על הדרך זו התפילה. אני ממש לא מבינה. לא מבינה מה זה הדרך, ואני לא מבינה מה אני צריכה לעשות בשביל להישאר על הדרך. מאוד פשוט, את צריכה להתפלל כדי להישאר על הדרך. אני לא יודעת אם... אני מתארת את עצמי שבחיים שלך עשית מספיק טרקים, נכון? יש רגע מסוים שאתה לא מזהה אם אתה על השביל הנכון בטרק, כי אתה רחוק מדי מהסימון, וזה קצת מטושטש, ויש כל מיני אופציות. אתה על הדרך, אבל אתה לא בטוח שאתה על הנתיב הנכון. כי זה יטשטש לך, כי לא היית מרוכז, כי איבדת את הסימנים, כי משהו באמת, אנשים הלכו לכל מיני דרכים מהמקום הזה. למה זה לא ברור? זה ברור לי, אבל אני... אבל זה קורה, אז מה זה מצב נפשי של... שאתה לא יודע... שאין לך הכרה במקום שבו אתה נמצא, שיש לך ספק, שיש לך, שאתה, נראה לך שאתה לא מבין. כן,
שהמיקום שלך בתוך הדרך עבד לך, כי הסימונים שעזרו לך עד עכשיו נעלמו לך. כן? אז זה שיש, אז הוא אומר, גם אם אתה בוחר בדרך ישרה, אם אתה לא, אם המיצוב הנפשי שלך היא לא לבקש את זה, לא להיות צריך את זה בעצם, את ה, את ה, אז גם דרך שנראית לך ישרה, תתעקם לך. כן? זאת אומרת, זה שיש לנו סדר עבודה, אם אנחנו לא מפעילים אותו נכון כבקשה בכל פעם, זה לא ביטוח. כן? כמה פעמים הכנעה הייתה מטושטשת לך? אז זה הרגע שבו אתה כאילו הולך אל איפה שאתה לא יכול ליפול יותר נמוך מזה. זה. שזו הטבע של הבלבול, של המבול. זה בדיוק הנקודה. זה לא שלא הודיעו להם. זה נכון שיש את ה, בוא נאמר, את הגלגול של משה על גבי נוח של לדעת לבקש. כן? מה שנוח לא עשה. כי בעצם נוח הזדהה עם ה, במידה מסוימת הזדהה עם האלוהים, שאין אין תקווה לבני אדם. אין תקווה לבני אדם. זה ייאוש מבני אדם. מה שהבורא צריך ברגעים האלה, זה שיזכיר לו את אמונתו בבני אדם. זה לא שיזהו עם הייאוש שלו מבני אדם. כמה פעמים בחיינו הזדהינו עם הייאוש מבני אדם? זה אומר שאין לך נקודת משה. שאתה לא מוצא מקום להגן, שאתה לא מוצא מקום לבקש, שאתה לא מוצא מקום להתחנן, שאתה לא מוצא בך את, את האמונה ש, שמהחושך הגדול הזה בסוף יצא אור, כי בסופו של דבר בצלם נודו. המקום שבו נוח לא מבקש, זה מקום שבו הוא מזדהה לחלוטין עם מלאה ארץ חמאס, ואין כיווי. הוא מוריד רק, הוא בעצמו בוקע רקיע, מגביר דין, מגביר דינים. אז כשאתם חושבים שזה משפט באלמה של איך אפשר לסבול בני אדם, זה לא משפט באלמה. על זה, על ה, פתאום הרגשתי שהתיבה, זה יכול להיות כמו נגיד המשולש, לפחות בתחושה שלי, והקריאה היא באמת לא להיות כמו הזוגות, זוגות שהוא שם אותם שם פסיביים, שהם רק היו בתוך התיבה, אלא לעשות איזשהו משהו. לא רק זה, הדרישה שאם יש לך סדר עבודה, תעשה בו צוהר. בתוך התיבה הזאת. כן. ואז זה הקטע האקטיבי של העובד. כן. וואו, תודה. תפתח יחס אל השמיים, ואז אתה יודע איפה אתה ואיפה האפשרות שלך, כן? בעצם הצוהר עושה רקיע, כי הוא עושה מסך ואור חדש, אור חוזר חדש. כן, כן. לשאול על העובד בדרך, האם א', הכוח המשותף של הקבוצה, של הספרים ברב, הם כוח שאפשר לא ליפול שם לתוך מהיראה, מתחושה של פתאום כבוד ופתאום גאווה ופתאום כל מיני כאלה צצים, תחושות שהאם זה לא שם, אם זה לא נופל שם במקום הזה. לא מבינה את השאלה. בתוך תהליך העבודה, הרבה פעמים התחושה היא, כמו שכאן זה עולה, שזה לא בלבול, אבל שזה לא יהיה מקום של לקחת לעצמי את, את ההתפתחות הזאת. את בטוח שאת לוקחת לעצמך. אז איך זה מבורר, שזה לא... זה מבורר אם את... אם יש לך תפילה ואמונה עמוקה,
של אפשרות להתגבר על זה, וכמו שאת מסוגלת, או מה שהכוח הזה יסגל אותך באמצעות התפילה, זה יסגל גם את העבודה שלך כלפי אנשים אחרים. זאת אומרת, שבכל זאת אנחנו לא נמצאים, ההיסטוריה לא מפסיקה בנוח. אנחנו מתגלגלים אל נקודת משה, אז אנחנו לומדים להתחנן על זה. אנחנו עומדים לבקש על ישראל ועל אומות העולם, משום שאומות העולם בעצם כאור מקיף מגדירות מה זה ישראל. הם לא אומות העולם, לא ישראל. אז אם לא היה בך את ה... אוקיי, יש לי קבוצה ויש לי עבודה ואני עושה עבודה מיוחדת שאף אחד לא עושה, זה במידה מסוימת, זה כמו זה להישאר ברשימו של נוח, שאומר, אני שמעתי, אמרתי להם, לא שמעו, בעיה שלהם. זה התיקון. בעצם מדוע הבעל שם טוב על הארי מכניס את עמוד התפילה בפרשת נוח? רק משום שיש לו את נקודת משה. הוא מלמד אותנו איך מתוך נוח הוא קם עמוד התפילה. זאת אומרת, הוא אומר, נוח קים עמוד תפילה, הוא לא יודע איך להתפלל על לעמוד שם. לא רק בשביל עצמו. זה נכון שבעצם אנחנו כולנו בני נוח. כל האנושות היא בעצם בני נוח. אוקיי? אז בני נוח צריכים לדעת לא רק לבנות טבע, אלא איך לעמוד בה. איך להתפלל בה. כן. אבל גם משה באיזשהו שלב, לא באיזשהו שלב, הוא אמר שהוא כבד פה וכבד לשון, זאת אומרת, הוא לא ממש... די בספר דברים שהוא מדבר ספר שלם, הוא מתחיל בתור כבד פה. הוא צריך ללמוד את השפה. הוא מכיר את שפת הטבע המדוברת שהיא מצרית. והוא צריך לגלות את השפה לא רק של מה שהיא, של אש עדיין, הוא צריך ללמוד את השפה של אהיה אשר אהיה. הוא צריך ללמוד את השפה של, שהיא המקור של הבריאה. בראשית ברא אלוהים, זה אהיה אשר אהיה. ברא הוא הראש, והאהיה אשר אהיה, זה מה שהיה ברצוני בלכתחילה, הוא שיהיה, וכך אני אהיה מגולה. Okay. אז זו השפה בעצם שמשה נדרש אליה. אז בוודאי שמתחיל כמו כולנו. ככבד פה או כבד השון. התפילה היא הכוח שאפשר כל הזמן לתמוך, לסמוך בו, כדי לעבור לתהליך האמונה, האמוני. שהדיבור של התורה והתפילה, אז עכשיו התורה, אנחנו צריכים לשאול איזה תורה, איך אנחנו מגדירים את הדיבור שלנו בתוך התורה, ואת התפילה, ואיך... איך היא מתמללת בנו, כן? וכלפי מה היא מתמללת בנו. אז הדרך הישר אומרת שאתה בעצם הולך ומפתח דו שיח בלתי פוסק, כן? עם הצורך שלך בעזרה. עם הצורך שלך בעזרה לראות את הדרך.